שלום, וברוכים הבאים לג'נקינס יוזר קונפרנס. נעים מאוד, אני שירן. ואני היום הולכת להסביר לכם על איך לכתוב יוזר פלאגין עבור ג'נקינס, אבל בגרובי. אז ככה. כפי שאמרתי, אני שירן, אני דבלופר בג'ייפרוג, זה הבית של ארטיפקטור ובינטרי. מי שלא יודע מה זה ארטיפקטור ובינטרי, זה בעצם פלטפורמות לניהול הביינרי שלכם. אנחנו בעצם עובדים עם כלים כמו Java, Groovy, Grails, Jenkins כמובן, ואנחנו תומכים בהרבה מאוד שפות אחרות וכלים אחרים. אני מתכנתת בשנתיים האחרונות בבינטרי טים, עובדת עם Groovy, לכן גם בחרתי לעשות את ההרצאה הזאת על Groovy. אז בואו נתחיל. יש משהו שכדאי שתדעו. ג'נקינס כעיקרון תומך בגרובי. יש לו שלוש אופציות בשביל להריץ גרובי סקריפט. הראשונה היא, זה לטראבל שוטינג. במנג'מנט של הג'נקינס שלכם אתם יכולים למצוא בוקס שנותן לכם להריץ גרובי סקריפט חד פעמי, ידני אתם מריצים אותו, זה לא משהו שרץ אוטומטי, ויכול לתת לכם מידע עבור כל הג'נקינס ומה קורה לו. הקיין שני זה גרובי פאוס פלאגין. אתם בעצם באים, מתקינים אותו דרך המנג'מנט של ג'נקינס ויכולים להריץ סקריפט, פייל או מה שבא לכם וזה ירוץ מיד אחרי הבילד, יוציא את מה שאתם צריכים להוציא וירוץ באופן קבוע. זה יקרה פר בילד. אופציה שלישית זה הגרובי פלאגין. בעצם המטרה שלו זה להריץ בכל שלב של הבילד את הסקריפט שלכם. זה יכול להיות פייל, זה יכול להיות סקריפט שאתם מכניסים באופן ידני לשם, הוא ירוץ, הוא יעשה את הפעולה שלו, ויסיים. אז מניב, יש לנו בעצם דרך להריץ גרובי. אז מה אנחנו בעצם מנסים לעשות פה? יש הבדל. אנחנו לא מנסים להריץ גרובי. זה לא מה שאנחנו מנסים להשיג בעצם. מה שאנחנו מנסים להשיג זה לכתוב גרובי פלאגין. הקוד יהיה כתוב בגרובי, אבל לא בהכרח ישמש לגרובי. אתם יכולים לכתוב פלאגין בגרובי שישמש לסקאלה, שישמש לכל דבר אחר שיחריב לכם את הג'נקינס, שייתן לכם אופציות נוספות להתנהל עם הג'נקינס שלכם. היום יש פלאגין לכל דבר. תמיד רציתם להיות מוסכניקים, ורציתם שיהיה לכם לוח שנה משלכם עם דוגמניות עליו, גם הג'נקינס נותן לכם את זה כמתכנתים. אז יש פלאגין גם לזה, שנקרא גאוס פלאגין אם אני לא טועה. אתם מתקינים אותו ב-Available פלאגין שלכם, ועל כל סיום של בילד הוא ישים לכם דוגמנית יפה בעמוד של הבילד. והפכתם להיות מוסכניקים בקלות. אז למה אנחנו צריכים בעצם עוד פלאגין? למה אנחנו צריכים ללמוד פלאגין? זה בעיקר בנוגע לצרכים. הצרכים שלכם מג'נקינס והצרכים שלכם מהבילד שלכם. ג'נקינס נותן לכם בסיס, אתם רוצים להרחיב אותו. אם אתם רוצים תמיכה בשפה מסוימת, אם אתם רוצים כלים מסוימים שג'נקינס יתמוך בהם, אם אתם רוצים סביבה מסוימת, או פשוט להרחיב אותו בצורה שנוכל לכם, הוא נותן לכם הרבה extension points, אנחנו נראה כמה extension points עוד בהמשך. ואין מה להגיד, כשיש לכם בסיס כל כך טוב להריץ בילדים, שווה שיהיה קומיוניטי טוב שתומך בו, שמרחיב אותו, שמגדיל אותו. הבילד שלכם עשוי להשתנות. כל אחד מאיתנו שונה, כל בילד הוא שונה, מי שעבד עם ג'נקינס יודע את זה טוב מאוד, שאף בילד לא דומה לקודם, ואנחנו צריכים דברים שהם אחרים ממה שהיה לנו בפרויקט מסוים ופרויקט אחר. אז יש סטפים שהם יוניקים, אם זה סטפים שקורים במהלך הבילד, יש לנו אישוז שהם יכולים להיות, להיפטר רק בצורה מאוד מאוד מסוימת שהוא קודית לנו, וטולס ואינפרסטרקטור שמתאים לנו. מצד שני, אני באה ואומרת לכם, תהיו חופשיים, תרחיבו את הג'נקינס, תוסיפו לו כמה שיותר ותתרמו לו כמה שיותר, אבל לא צריך להגזים. כעיקרון, הוא צריך להכין לכם את ה-environment.
הוא צריך לתת לכם אינפרסטרקצ'ר וטול ואינטרפייס, לעשות את הכל. והוא צריך לעשות לכם תהליכים אוטומטיים. וגם להראות לכם תמונות מגוחכות של דוגמניות ושל צ'אק נוריס מ-1970, כשהבילד שלכם מסתיים. אבל זה אמור להשלים ולהוסיף ולא אמור להחליף. יש לנו בסיס לג'נקינס, אנחנו לא באים להחליף אותו. זו לא המטרה. אז מה אני יכול בעצם להרחיב בג'נקינס? יש הרבה extension points. ה-extension points בעצם נועדו בשביל שאתם תבואו ותוסיפו. אז ב-user management ואותנטיקציה יש לנו אופציה להוסיף גרב אתר. יש פה דוגמה שבעצם אנחנו רואים את היוזר, יש לו גרב אתר, זה בעצם image שנמצא בגרב אתר נקודה קום, ואתם יכולים להעלות לשם תמונה שתהיה קונסיסטנטית לאימייל שלכם. ברגע שהיא קונסיסטנטית לאימייל שלכם, כל אתר שמשתמש בגרב אתר שואב את התמונה משם ומציג את אותה תמונה באופן קבוע. לא צריך להתעסק עם פרופייל אימג'ז בכלל. עוד extension point זה ה-UI. למשל אצלנו בארטיפקטורי, שמנו אימג'ים קטנים מאוד שהדיפלוימנט עבר לארטיפקטורי, ליד כל בילד. extension point נוסף זה ה-build process. המטרה של הפלאגין הזה הוא לעשות deploy ו-resolve לארטיפקטס. אתם יכולים לראות בבילד שהוא העלה דברים לארטיפקטורי, אם זה לוקלי או אם זה ארטיפקטורי שפתוח להרבה מאוד אנשים. וגם יש לכם למטה את הקונפיגורציה של ארטיפקטורי, גם נראה מה זו קונפיגורציה בג'נקינס בכללי. טולינג, כמו שאמרתי, אתם יכולים להוסיף את הטול שלכם לארטיפקטורי, אם זה ג'ירה, סליחה, לג'נקינס, אם זה ג'ירה, אם זה ארטיפקטורי, אתם יכולים להשתמש, לשים לינקים, לשים מה שאתם צריכים, בשביל שהבילד שלכם יהיה יותר מותאם לכם. יש עוד הרבה מאוד extension points, אני לא אעבור על כולם, כי בסופו של דבר אפשר גם ליצור new extension points לג'נקינס. זה לא מסתיים במה שהראיתי ויש עוד מלא, בגלל זה גם יש כל כך הרבה פלאגינים לג'נקינס, ואנחנו הולכים לראות כמה. היום יש 1,113 פלאגינים לג'נקינס וגדל, זה ביחס לשלושה ימים, לפני שלושה ארבעה ימים. לפני שנתיים, אני רק אתן לכם איזשהו relative point, שזה היה 600 פלוס. כמות הכפילה את עצמה, הקהילה גדולה, הקונטריביושן עולה, שווה לתרום. עכשיו כששכנעתי אתכם שבעצם שווה לכתוב פלאגינים, בואו נעשה את זה. אז האינסטינקט הראשון שלי היה RTFM. בעברית יפה זה לקרוא את המנואל. נתקלתי בבעיה. הדבר הראשון שראיתי, כל דוקומנטציה, כל טוק שמצאתי, דיבר על... סליחה. לכתוב בג'אווה, לבנות עם מייבן ותשתמשי ג'לי בשביל UI. ומי שלא יודע מה זה ג'לי, אני אסביר לכם בהמשך. התגובה הראשונה שלי הייתה, למה? למה אני צריכה לעשות את זה? כמתכנתת גרובי, לא כזה בא לי לחזור לג'אווה, דו שיש לי משהו נגד ג'אווה, אבל גרובי מפשט הרבה יותר את העניינים. אז אני הולכת להראות לכם איך לעשות את זה בגרובי, אני חוסכת מכם הרבה כאב ראש והרבה בעיות שאתם עשויים להתקל בהם במהלך הכתיבה, ואני אראה לכם איך כותבים פלאגין בגרובי. הכלים שנצטרך, קודם כל, IDE. אני משתמשת ב-IntelliJ IDE ודי מרוצה ממנו, בין כל הפלטפורמות האחרות לכתיבה שהשתמשתי בהן, IntelliJ בהחלט מספיק ויותר בשבילי. אנחנו נצטרך build tool, אנחנו נצטרך programming language, שכפי שכבר הבנתם זה יוכל להיות גרובי, ו-UI framework. אז הדבר הראשון זה גרובי. למה דווקא גרובי? קודם כל, הוא בנוי על ג'אווה. אתם יכולים לכתוב קוד בג'אווה, לעשות לו הרצה, וזה יעבוד ב-100%. אתם לא צריכים לעשות שינוי כלשהו, גרובי בנוי מעל ג'אווה, מאוד קל. שפה פונקציונלית, זה אומר שבמקום callables יהיה לכם closures, הרבה יותר פשוט, הרבה יותר נוח, הרבה יותר קצר. שפה דינמית, מה שאומר שגם מבחינת טיבה היא יותר קצרה, יותר נוחה, והיא רצה על JVM, שזה יתרון אדיר, כי גם ג'נקינס רצה על JVM, זה עובד מעולה ביחד. בפלאגינים שלי השתמשתי בגרובי 1.8.9,
זה בגלל שהגרובי קור היום תומך ב-189, אז בשביל backward compatibility הייתי צריכה להשתמש בזה. טיז קטן לגרובי, רק שתדעו למה כל כך שווה לכם להשתמש. אין נקודה פסיק. אתם לא צריכים בכלל נקודה פסיק. אין ריטרן בסוף של פונקציה, אתם רוצים להחזיר משהו, תשימו את אותו משתנה בסוף של הפונקציה, הוא יחזור אוטומטית. אתם לא צריכים לעשות ריטרן סטרינג כלשהו. דף, אינקפסוליישן לטייפים. אין צורך באמת להגדיר משתנה או מתודה, אתם יכולים לשים דף וזה עובר. מפים, ההגדרה, אין נו, אין התחול, סוגריים עם נקודותיים באמצע, ואתם יכולים אפילו כבר להתחל אותה עם משתנים בפנים. סמארט קולקשנס, יש לכם each, find, any, find all, יש לכם באמת דרך מאוד נוחה לעשות איטרציות על ליסטים שלכם. אתם לא צריכים להשתמש באיטרטורים, הליסטים עושים את זה בשבילכם. כמובן, סטרינג, אתם יכולים לשתול בפנים פרמטרים, והוא כבר יוצר לכם את הסטרינג, אתם לא צריכים להתחיל עם פלוסים ועוד גרשיים, ולהסתבך עם כל הדברים האלה, מאוד פשוט. def, my function, זה הגדרה בעצם של closure, זה מחליף לנו את ה-callables. יש לכם פרם שנכנס לתוך המתודה, הוא מחזיר בסוף את הסטרינג hello. עכשיו, זה מג'אווה 7 ואחורה יעבוד לכם. גרובי תומך בהכל וגם ב-callables. ג'אווה, רק בג'אווה 8 הגיעו למצב שהם מתחילים להתרגל לעניין הזה שיש לכם closures ואין לכם callables. אז אני מניחה שרוב הפרויקטים היום לא יעבירו את עצמם כל כך מהר לג'אווה 8, בשביל זה יש לכם את גרובי כבר מג'אווה 7 ואחורה. וכמובן יש עוד הרבה דברים שגרובי הרבה יותר נוח, הרבה יותר פשוט בהם. בילדינג טול. הבילדינג טול שאני בחרתי לעבוד בו זה גריידל. למה? קודם כל, הוא בנוי בגרובי. מה שאומר שהתחלנו בגרובי, לכתוב את הפלאגין קלאסס שלנו, המשכנו בגרובי בשביל הפלאגין שלנו, בשביל הבילד שלנו, מעולה, אנחנו נשארים באותה שפה לאורך כל הדרך. הוא מאוד קסטמבילי, אתם יכולים לכתוב טסק משלכם, אתם יכולים לעשות הכל בהתאם לצרכים שלכם, מאוד נוח, וגם מי שמכיר את מייבן, יהיה לו מאוד מאוד פשוט לעבור לגריידל. הוא דקלרטיבי בדיוק כמו מייבן, אותם dependencies, אותו project structure ו-similar life cycle. הכל אותו הדבר, הכל זה מאוד פשוט לעבור בין אחד לשני. וזה בדיוק כמו השוואה בין גרובי לג'אווה. רק מה שאנחנו מקבלים זה יותר גמישות. אז שאלה לכם, וכן למי שתהה זה יופיע בטריוויה, מישהו יודע למה הכדורים של ג'נקינס הם כחולים ואדומים? לא? רגע, מישהו? נכון מאוד. המייסד של ג'נקינס, שהוא קוסקה, בעצם הגיע מיפן. הרמזורים שם הם כחולים ואדומים ולא ירוקים ואדומים. ולכן גם ככה הכדורים בג'נקינס. אז במיוחד בשבילנו יש את הגרין בולס פלאגין. הוא כתוב בג'אווה ומייבן, הוא זמין בג'נקינס פלאגין מנג'מנט. שם נמצאים בעצם כל הפלאגינים ואתם יכולים להוריד אותם באופן מיידי לתוך הג'נקינס שלכם, הלוקלי, ופשוט במנג'מנט אתם סמנים את הפלאגין שאתם רוצים, אתם עושים install ו-restart, וקיבלתם את הגרין בולס. אז הפלאגין הראשון שלי, באתי ואמרתי, גרין בולס כבר יש לנו, בואו נעשה פרוג בולס. החלטתי לקחת את ה-weather balls ולשנות אותם, את האמת זה לא weather balls, זה יותר weather images, ולשנות אותם לפרוג mood balls. אם אתם רואים פה, זה בעצם, סליחה, רגע. אם תראו פה, אלה ה-weather images שלנו, שאנחנו הולכים לשנות למצבי רוח של צפרדעים. אז ככה, הפלאגין הראשון שלי יהיה להוסיף פילטר. האקסטנשן פוינט שלי היא פילטר, יש לנו man in the middle. זה סוג של סרבלט האק,
זה basic plugin כי אין לנו UI. זה נטו פילטר שאנחנו מוסיפים לג'נקינס, יעמוד באמצע ויתווך את כל הריקווסטים של הג'נקינס. אנחנו משנים אובייקטים שכבר קיימים. האימג'ים של ה-weather כבר שם. במקום ג'אווה, נשתמש בגרובי. במקום מייבן, נשתמש בגריידל. איפה אנחנו מתחילים? המקום שהתחלתי, setting up the environment. לג'נקינס יש פלאגין סקלטן ג'נרטור, שהוא מאוד נוח, מאוד יעיל, מג'נרט לכם כבר את הפרויקט, אבל יש לו חיסרון אחד. הוא בעצם בא ויוצא מנקודת הנחה, שאתם משתמשים במייבן ובג'אווה. אז כן, אז תצטרכו לעשות קצת תיקונים קטנים בשביל לבוא ולהגיד, זה לא הכיוון שלי, כמו למשל למחוק את הפום פייל ולשים במקומו build נקודה גריידל, אבל זה לא כזה נורא. הגרופ ID שלכם יהיה Hudson Plugins, My Cool Plugin, השם של הפלאגין המגניב שלכם, ובסופו של דבר זה ייראה ככה. יש לכם בעצם את הבילד נקודה גריידל שנמצא בכחול שם למטה, יש לכם את הסורסס והמיין שיש לכם בפנים גרובי, שכאן יהיה לכם בעצם את הפלאגין קלאסס, את הריסורסס שיהיה לכם את ה-UI files, ואת הוויב-אב, שבסופו של דבר שם יהיו לכם את הסטטיק ריסורסס ואת האימג'ים שאתם צריכים. כאן אני שמתי אימג'ים, כי זה מה שאני הולכת להשתמש בו בשביל להחליף את הקיימים. התחלתי בהשוואה של הבילדים. יש לנו מייבן מול גריידל, מה אני עושה? אז קודם כל נגיד שג'נקינס תומך ב-JPI HPI בשביל לקרוא את הפלאגינים שלנו. ברגע שאנחנו עושים דיפלוי, הפלאגין צריך להיות תצורה של JPI HPI. גם על הדרך עלתה לי השאלה איך אני עושה את זה בגריידל, אבל קודם נראה מה זה JPI HPI. אז קודם כל זה עומד כ-Jenkins/Hudson plugin. זה הצורה שג'נקינס בעצם דורש את הפלאגין שלכם, בסופו של דבר אנחנו עושים את זה ב-JPI HPI, וזה בעצם איזשהו זיפ שמכיל את כל הפרויקט סטרקצ'ר שלכם. ההבדל היחיד זה שג'נקינס יודע להתממשק איתו, לקרוא את הפלאגינס, לקרוא את הדסקריפטורס, יודע בדיוק לבוא ולהגיד, ככה אני צריך להתנהל עם הפלאגין הזה. אז גריידל JPI פלאגין, אני לא ידעתי איך אני בעצם אורזת את הפרויקט שלי ב-JPI API, HPI עם גריידל. אז למזלי, מישהו עשה את זה בשבילי. מישהו בא ואמר, אני צריך את האריזה הזאת בגריידל גם. אז הוא יצר פלאגין שאפשר להתקין אותו מאוד בקלות. עוד מעט גם נראה אותנו עושים את זה ב-build.gradle. וזה open source, ככה שאם אתם רוצים לקסטם גם את זה, אתם יכולים. יש את זה אמנם בגריידל פלוס JPI פלאגין, אבל אפשר בקלות מאוד בגיטאב לבוא ולעשות פורק, לקחת את הפרויקט, לעשות איתו מה שבא לכם. אז נראה קצת קוד. כאן זה הולך להיות לי קצת טריקי. סבבה. אוקיי. אז כאן אני אצטרך להסתכל. ככה, יש לנו את הפרוג בולס פלאגין, שזה בעצם הפלאגין שאני כתבתי. נתחיל להסתכל מה-build.gradle. יש לנו את ה-build script שבו יש repositories, אני בחרתי לשים את JCenter, ואני מורידה את ה-packaging פלאגין שלי, שזה ה-JPI. בנוסף, הוספתי את הפלאגין של ה-idea, גם את הפלאגין של JPI, גם את ה-idea, בשביל שיהיה לי יותר קל עם ההתממשקות של גריידל ו-IntelliJ. וכפי שאמרתי, אני משתמשת בגרובי 1.8.9. התחלתי עם 2.3.3, וזה לא מאוד עבד. כן. אוי, כן, צודק, סליחה. רגע. כן. יותר טוב? אולי. Group ID version description. כל הדברים שצריכים בדיפולט בשביל שה-build.gradle יהיה מושלם בשביל לעלות גם אחרי זה לג'נקינס. ג'נקינס CI הכוונה, אנחנו נראה גם עליו בהמשך. ונראה קצת קוד. אז יש לנו את הפלאגין מיין. הפלאגין מיין בעצם לוקח את הפלאגין קלאס של ג'נקינס ומרחיב לנו אותו. יש לנו סטארט שמאתחל לנו את כל הפלאגין, ויש לנו את הפילטר קלאס. בדרך כלל כשאתם באים ואומרים, אני צריך קלאס בשביל פילטר, אתם בג'אווה באמת באים ויוצרים פילטר קלאס. גרובי, לא צריך. המטרה היא פה, פשוט לשים את זה בתוך מפ.
אתם יכולים לשים את שלושת המתודות שלכם, שאתם הולכים לעשות להם implement בתוך map, לתת להם בדיוק מה שהן הולכות לעשות, בסופו של דבר, לבוא ולהגיד, filter class as filter, עשיתי אימפלמנטציה לפילטר, נגמר, יש לי את הפילטר ביד. את הפילטר הזה אני מוסיפה לפלאגין סרבלט פילטר בג'נקינס, ועכשיו כל הריקווסטים שלי של הג'נקינס יעברו דרכו. אז בעצם יש לנו פה את המתודה של הפילטר, שכל הריקווסטים של ג'נקינס יעברו דרכה. אני באתי ואמרתי, אני צריכה רק את ה-HTTP serverless responsים ו-requestים. אז אמרתי, יש לי פה URI, שזה ה-URI שכרגע הג'נקינס מקבל, ובדקתי אם הוא מכיל את המילה health. אם הוא מכיל את המילה health, זה אומר שהוא הולך להשתמש ב-weather image שלנו. כמובן שהדבר הבא שעשיתי זה באתי והחלפתי אותו ב-static resources שלי, והתוצאה של זה הייתה רגע, אני אגור את זה אליכם. התוצאה הייתה צפרדעים עצבניות, מחייכות ושמחות. חלקן. אז מגניב, אז זה עשינו ממש בפשטות. יש לנו פלאגין שכבר מוכן לאריזה ופשוט יכול לעבוד כבר. ונסתכל גם על הגרין בולס שממנו קיבלתי את ההשראה לפלאגין הזה. כפי שאמרתי, יש לנו פה את הגרין בולס פילטר שהיה מוכרח להיות implemented בעוד קלאס by Java. יש לנו פה את הפלאגין implementation שגם עושה את ה-extends פלאגין, עושה את ה-starts, ופחות או יותר עובד באותה תצורה שהפלאגין שלי עובד. וכמובן הסטטיק ריסורסס שגם לי היו אותם. לי לא היה UI, אין צורך פה ב-UI, זה נטו man in the middle. אוקיי. אז ראינו את הקוד, מה המסקנות שבעצם אנחנו יכולים להשיג מהן? הקוד קצר יותר, הקוד קרי יותר, ברור יותר, קצר יותר, נקי יותר, אין יותר טוב ממה שראינו כעיקרון. ודיפלוימנט זה הדבר היחיד שנשאר לנו, אבל נראה את זה בהמשך. אז בואו נעלה מדרגה. מי לא יודע מה זה היפ-צ'אט? אוקיי, מגניב. היפ-צ'אט, קודם כל זה כלי של אטלאסיאן, הוא נרכש על ידי אטלאסיאן, הוא מסנג'ר חינמי, שהוא פנים ארגוני, אתם יכולים להשתמש בו רק לארגון שלכם, והוא חינמי לחלוטין. יש לו REST API מאוד מאוד מגניב, מאוד קל לשימוש, מאוד נוח לשימוש, ולמען האמת גם יש לו כבר פלאגין בג'אווה, אמרנו נכתוב אותו בגרובי. אז המטרה שלנו זה לשלוח היפ-צ'אט נוטיפיקיישן לאיזשהו חדר שנמצא בהיפ-צ'אט. כמובן שההודעה הזאת תכיל את הפרויקט ניים שלנו, את הבילד נאמבר ואת הבילד סטטוס. זה אומר שברגע שמסתיים לי בילד, אני רוצה בעצם לקבל את ההודעה, הבילד טסט מספר X סיים בצורה successful failure וכן הלאה. האקסטנשן פוינט שלנו יהיה UI. זה בעצם קונפיגוריישן שאנחנו נצטרך שהיוזר יכניס לנו בשביל להתממשק מול היפ-צ'אט, ובילד פרוססס שאנחנו נראה את זה בהמשך. עכשיו, מי שרוצה להיכנס לחדר, ואני לא בטוחה שזה יעבוד בפלאפונים, אבל למי שיש לפטופ ורוצה להיכנס לחדר ובעצם לראות את ההודעה נשלחת מוזמן, אז נתחיל מלהסתכל על UI. למה זה טוב? לקונפיגורציה שלנו. אנחנו צריכים API token בשביל אוטנטיקציה מול היפ-צ'אט, כפי שאמרתי. אנחנו נצטרך room ID, כי היפ-צ'אט בנוי על רומים, ואנחנו רוצים לדעת לאיזה רום אנחנו הולכים לשלוח את הנוטיפיקציה שלנו. בנוסף, הוספתי צבע שזה גם פרמטר כיפי כזה, הוא לא חובה, אתם תראו אחרי זה שגם דרסתי אותו באופן דיפולטיבי. אז Jenkins Configuration, יש לנו את הגלובלית שבעצם משמשת לכל הג'נקינס, ויש לנו את ה-Build Configuration שהיא פר בילד.
כמובן שלג'נקינס אין דאטאבייס. אם יצא לכם להתקין ג'נקינס, ראיתם שהוא בעצם שומר הכל ב-XML'ים, כל הקונפיגורציה שלנו נשמרת ב-XML'ים, כמו שאפשר לראות. זה בעצם ה-XML שלי, אחרי הפלאגין שכתבתי והתקנתי אותו, נשמרת לי קונפיגורציה של הטוקן, של הרום והקולור, שכאן הוא שוב לא הכרחי. אוקיי. אז כעיקרון, ג'לי נשמע נחמד להשתמש בו ל-UI, נכון? אני לא כזה בטוחה. אז בואו נבחן את ג'לי. זה פריימוורק של טמפלייטים. הוא בעצם יוצר לנו executables XMLs, ומבחינת בג'נקינס זה עובד שיש לנו ג'לי ב-UI, שמתרגם לג'אווה כדסקריפטור. הדסקריפטור זה קלאס שמייצג את הקונפיגורציה שלנו כג'אווה קלאס, אנחנו אחרי זה נראה גם דוגמה שלו, ובסוף יש לנו את ה-XML שראינו עכשיו, שנשמר אצלנו בפייל סיסטם. עכשיו, לג'לי יש חסרונות. אין לו דיבאגינג. שוב, צריך לעשות את כל המעבר מג'לי לג'אווה, ובסוף זה רק עובר ל-XML, ומאוד קשה לעשות לו extension. קשה להוסיף לו בסוף איזושהי קונפיגורציה מאחורה, שתרחיב לנו את הלוגיקה של הג'לי. אז האם באמת יש מקום לג'לי? אולי לא. תחליפו את ג'לי עם גרובי. אפשר לעשות דיבאג. אנחנו עוברים תמיד מגרובי לגרובי ל-XML, אנחנו נשארים עוד פעם בגרובי, וקל מאוד לעשות extension לגרובי. יש לנו tag-libs, מאוד מאוד קל לבוא לכתוב tag-libs, לשים לוגיקה מאחורי כל ה-UI שלנו, עם closure-ים, וזה עובד מעולה. אז הסקנד פלאגין שלנו יהיה בעצם ג'אווה שהולך לגרובי, ג'לי שהולך לגרובי, ומייבן שהולך לגריידל, שוב, based on גרובי. אז נראה את הקוד. אוקיי, אז התחלנו מה-UI. זה כעיקרון ה-UI שלנו. יש לנו פה את ה-Groovy implementation, ויש לנו פה למטה את ה-Jelly implementation. אני כרגע אוריד את זה מה-comment בשביל שנוכל לראות אותה. הם נראים די דומים, אין מה להגיד. זה פונקציונלי, זה XML. אני אישית, יותר נוח לי לראות את זה בשיטה של Groovy, אבל שוב, אני מתכנתת ב-Groovy כבר שנתיים, זה עניין של הרגל. הדבר המאוד מאוד מגניב פה, זה זה, בתקווה שהוא ייתן לי לעשות את זה. נו? הוא לא נותן, בסדר, בסדר, זה אדם. ברייק פוינטס, אני יכולה לשים פה ברייק פוינטס, להתחיל לדבק את ה-UI שלי, זה אחד הדברים היותר נוחים שיש. אז בעצם ראינו את השלב הזה, ראינו ג'לי מול גרובי. נסמן אותו שוב. השלב הבא, זה בעצם הדסקריפטור. אז יש לנו את ה-chat notifier, שהוא עושה extends ל-notifier, אנחנו עוד שנייה נראה את זה, אבל קודם כל נעבור לדסקריפטור. בפנים יש inner class של דסקריפטור שנמצאת פה. הדסקריפטור בעצם שומר את הפרמטרים שלי, יש לי token room color, by default אגד color שמתי אותו עם random, במידה ולא נתנו לי שום ערך שם, והוא עושה בעצם load ו-save לקונפיגורציה שאנחנו מקבלים מהג'נקינס. אנחנו מבקשים מהיוזר, תן לנו קונפיגורציה, הדסקריפטור קורא את הקונפיגורציה, שומר אותה ל-XML, כשהג'נקינס עולה הוא מחזיר את זה מה-XML ומחזיר את זה ל-UI. ה-Notifier, chat notifier. זה בעצם השלב הסופי, שהוא בא ובודק מתי הבילד מסתיים. זה הבילד extension point שלנו. אנחנו בודקים, הבילד נגמר, אנחנו אומרים, תן לנו את הפרמטרים
פרמטרים שאנחנו צריכים, את הרום, את הטוקן וכל מה שאנחנו צריכים בשביל לשלוח הודעה לתוך ה-IPChat. נשתמש ב-HTTP builder בשביל לעשות את זה. ויש לכם JSON content. אתם יכולים לשלוח אותו בתוך הבאדי, מאוד פשוט לעשות request, ויש לכם את הריספונס. הריספונס אומר success, failure, בהתאם לזה תעשה את מה שאני צריך לעשות. אם הצלחתי או אם לא הצלחתי. אני במקרה שלי כתבתי לוגים, גם אופציה. כאן יש get descriptor, אנחנו מקבלים את הדסקריפטור מלמטה, את האימפלמנטציה שעשינו, במיוחד בשבילו. אז יפה, עשינו גם את הפלאגין הזה, ואנחנו רוצים לראות אותו עובד, בואו נקווה שההיפצ'אט שלי מחובר. אופס. ועכשיו בעצם נעשה build test. וכנראה שיש לי אינטרנט קונקשן פרובלמס, ברמת העיקרון, ברגע שהאינטרנט עובד, נשלח את ההודעה של project test build 51 finished with status success. כן, יש הודעה. לא, כן, גם בסדר. זה מעכשיו. אוקיי, אז pretty much כיסינו את שני הפלאגינים שלנו, ואנחנו מוכנים לעשות deploy. אז איך בעצם עכשיו אנחנו עושים deployment? הדיפלוימנט היא בשני חלקים. יש לנו את ה-development, שזה בצורה לוקלית, אנחנו בעצם באים ואומרים, Gradle W, אני משתמשת בראפר של גרידל, לא מאוד משנה, זה בשביל שגרסה תהיה קבועה בגרידל. אני עושה לו clean build, או JPI, שזו גם אופציה, הוא בונה, יבנה לכם רק את ה-JPI. הוא בונה מחדש את הקלאסים, יוצר לכם את ה-JPI, ויש לכם בעצם פייל שמוכן להיות, להיכנס לפלאגינס פולדר של ג'נקינס, שנמצאת פה. אתם נכנסים, ויש לכם פה את כל הפלאגינים של ג'נקינס שנמצאים אצלכם לוקלית. אופציה נוספת, זה בג'נקינס עצמו, יש לכם את המנג'מנט, אלה כל הפלאגינים, אגב, הזמינים לכם היום, אפשר למצוא אותם פה ב-available, או ללכת ל-advanced, לעשות browse, לבחור את ה-JPI פייל שלי, וגם הוא יתקין לכם אותו בג'נקינס, אחרי restart, הוא יעבוד כמו שצריך. אוקיי, זה טוב, כל האינטגרציה הזאת, אבל אף אחד לא ישתמש בזה. במידה ועשיתם את ה-deployment לוקלי, זה לא יעניין אף אחד, אתם היחידים שתהיו היוזרים של הפלאגין שלכם. בתכלס, אם אתם כותבים אפליקציה לאנדרואיד, אף אחד לא ישתמש בה אם היא לא תהיה בגוגל פליי. לכן, אתם יכולים לעשות דיפלוי לג'נקינס CI. יש וויקי מאוד מאוד, אוי, סליחה, רגע. יש וויקי מאוד מאוד טוב שבא ואומר, תיצרו יוזר, תעשו דיפלוי, מאוד מאוד פשוט, כולל גם כל הדברים שאתם צריכים לדעת על פרמטרים שחייבים להיות בביל שלכם בשביל לעשות דיפלוימנט. וזהו, אלה הרפרנסים שלי. למישהו יש שאלות? אולי יש שאלות, אבל אין זמן. אין זמן, סליחה. אוקיי. אז אחר כך, אם מישהו רוצה, מוזמן לבוא.